מאז שאני זוכרת את עצמי, אהבתי לצייר ורציתי לצייר וראיתי את עצמי כאמנית. מנסה בעצם דרך השטיח שבעיניי ובחוויה שלי מסמל את החברה או את התרבות שאני באה ממנה. לבטל את הנוכחות שלו על ידי זה שאני מוציאה אותו מהמקום הטבעי שלו מהבית ואני מביאה במקום זה את הנוכחות שלי של דרך הילדה או דרך הדיוקן או דרך הגוף הנשי שנמצא שמצויר. אני חושבת שאני לא אוכל להתקיים או להיות אמנית אם אני רק מציירת. הציור שלי מבוסס על בימוי של סצנות, על פעולה שהגוף מעורב בה, הגוף שלי והגוף של אחיינית או כל מישהו אחר שאני בוחרת. ואני חושבת שהשלב הזה של הציור, שהוא מין יחידה אחת, והשלב שלפני הוא יחידה לגמרי אחרת ומורכבת. אני מרגישה שאני עושה פרפורמנס בשלב הזה של הבימוי של הסצנות. אני קוראת לזה מין פרפורמנס אישי. זה משהו שמערב את הגוף שלי, גם אם אני לא בציור עצמו. כי יש חשיבות לתנועה של הגוף שלי, ככה אני מרגישה. הייתה לי תקופה כזו, לא מזמן, שלא היה לי סטודיו, והרגשתי שהגוף שלי לא מצליח לסחוב את עצמו, לא מצליח להתקיים.